ראש לעזבות. במחירים ובתנאי רכישה של פעם בחזרה לשגרה. The SUV Champions. 21 עד 28 במאי בכל אולמות התצוגה. כפוף לתקנון. היי, זה חנוך דאום, כל מי שצריך לחדש ביטוח רכב שיגביר, הגברתם? עכשיו בשיר ביט עד 50% הנחה בביטוח המקיף, חייגו כוכבית 2003. זהו, אפשר להנמיך. למצטרפים חדשים כפוף לתקנון. 88. רוצת אלבום הבכורה שלו, היוצר המרתק קוסטה קפלן, בא להתארח באולפני אנובה. פינית ובלעדית למאזיני כאן 88. הערב בשש, שידור חי בעמוד כאן 88 בפייסבוק, ומחר בתשע בערב, שידור נוסף בכאן 88 ברדיו.